שלום לכולם, בוקר טוב. או שבמוס פזר ברינקדרה, סנטמוס נושם ופזמוס ברינקדרה. קום. קמפס וסיקלדס, זה דיפרנטס קורס. איום הבומבה דאר. היום אנחנו נשחק בפקקים. פקקים שאספתי, בכל מיני צבעים, ומשאבה. נשב על הרצפה ונשחק. והמשחק הולך כך. אז בואו נתחיל לשחק. שלום, אני פה למטה. אני לוקחת גיר ואני מציירת קו על הרצפה. קו על הרצפה. ומתחילים. פקק ורוד. פקק כתום. פקק תחול בצבע תחלת. פקק ירוק. פקק לבן, פקק כחול, פקק סגול, פקק שחור, פקק אדום, פקק צהוב, פקק אטמפה, פקק. עכשיו אני לוקחת את המשאבה, ואנחנו נראה איזה פקק מגיע הכי רחוק, רחוק. פקק ורוד. פקק כתום. פקק תחלת. אופה. פקק ירוק. פקק לבן. פקק כחול. פקק סגול. פקק שחור. פקק אדום. פקק צהוב. יש לנו פה טייקו. הפקק הכחול והפקק בצבע תחלת הגיעו ראשונים. אמות אל פורטת אדורנט יוז'וקו פזרס קריאסס פלארוס קורס אנטס קלס פזן איסו. אוקיי? איסו מברין קדרה לגאו, פרה פרינדר קרוב פרטו, אי רחוק לונג'ה, אי הפרינדר todos os cores. E se vocês não acham, tampa no qual que vocês querem, é só colocar redor da tampa uma fita da cor que vocês querem. Ou pintar ela, ok? עכשיו בעברית, אם אתם לא רוצים קק בצבע שאתם רוצים, אפשר לשים עליה דבק, נייר דבק, או לצבוע את הפקק. תודה רבה, להתראות. להתראות.